לכך ברכה והצלחה בכל ראשי ידיהם, ולכנס ידינו תחתיהם, ויעטרנו בכתר ישוע ועטרת ניצחון, וגם בנו תחוב, כי אדוני אלוהיכם, אלוהיכם, אוהב עמכם, ידלכם לכם ומבקם לשיר אתכם, ונאמר אמן. אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו, ברך את מדינת ישראל, ראשית צמיחת גאולתנו. הגן עליה באחד חסדך, ופרוס עליה סעודת שלומך. שלח אורך ועמיתך לראשיה, שעריה ויועציה, ותכנם בעצה טובה מלפניך. חזק את ידי מגיני ארץ קודשנו והנחילם, אלוהינו ישועה ועטרת ניצחון תעטרם, ונתת שלום בארץ ושמחת עולם ליושביה, ואת אחינו כל בן ישראל קודנה וכל עצות צורהם, ותודכם מהרק ומיות לציון ללכה ולמתלהם בית מקדשתך, שכתוב בתורתך ומוצר דרך, ומניין דרכך בקצה השמיים, משם יקצלך אדוני אלוהיך ומשם יקחיך. ויחה אדוני אלוהיך אל הארץ אשר ירשו אבותיך, וירשתה ויתפתחה ויפאר ויפתחה מאבותיך. ויחל לבבנו לאהבה ולאירה את שמך, ושמור את כל דברי תורתך ואותך ומאמרה בן דוד משיח שיתך. ומפיע בעזר ומוזיך עד כל יושבי תבל ארצך, ויאמר כל אשר נשמה ואפו אדוני אלוהי ישראל מלך ומלכותו בכל משלה. אמן.